יאללה, יצאנו לדרך. אז אמרנו שבעצם הטופיק שלנו היום, מפגש עם עצמי, דרך כאב, נפשי, רגשי, מנטלי, זה הסיפור שלנו, ואנחנו מתחילים, במה אנחנו מתחילים? כולם יודעים שהגוף יודע לרפא את עצמו. שאלת השאלות, אם יודע לרפא את עצמו, למה הוא לא עשה את זה? עד עכשיו, מה מפריע לו? אז בסוג'וק אנחנו אומרים חסימה אנרגטית, איזה אנרגיה? אנרגיית החיים, איזשהו משהו כזה מופלא, שעובר דרך כל מה שמתקיים בעולמנו. אנחנו קוראים לזה גם הניוטרו המפעיל, כי הוא גם מחבר את כולם, הוא מפעיל, זה משהו מאוד מאוד מיוחד, כדאי לכם להכיר לא רק בתור פתיחת חסימה, אלא בתור להרגיש אותו, אוקיי? כי הוא מדבר איתכם אם אתם יודעים לשמוע, אוקיי? ואם אתם מוכנים לשמוע, שפה שהיא לא השפה שלכם, שפה שצריך ללמוד אותה, אוקיי? כמו כל שאר השפות, מגיעים לאי בודד, מתחילים לתקשר עם הילידים, אוקיי? לומדים, זה תפוח, זה, בננה, אננס, אוקיי? לאט לאט אנחנו לומדים איך לדבר את שפת הניוטרו. אז מה גורם לחסימות אנרגטיות? פתוגנים, כן? כמו פתולוגיה, כן? אז פתוגן מחולל מחלה חיצוני, מאוד קל להאשים איזשהו וירוס חיידק, קורונה א', ב', ג', ד'. דבר שני שאוהבים לתרץ ולהאשים, אם אפשר מישהו שיקח עליו את האחריות, זה את הגנטיקה. לא, זה גנטי. אז בואו אני אסביר לכם משהו, כל דבר הוא גנטי, אין משהו שמתבטא בתוך יצור חי שהוא לא גנטי, אוקיי? כל החלבונים שלנו מתורגמים מגנים. לכן, ודאי שזה גנטי, הכל גנטי, אוקיי? נשים את זה בצד ונתקדם לתופעה המוכרת והמופלאה שנקראת אורח חיים. בתוך אורח החיים שלנו, הרווי בסטרס בגלל הצורת חיים הערבית והטכנולוגיה וכל הסיפור הזה, יש גם תזונה שהיא לא מיטבית ומיעוט בפעילות גופנית. מה שבסופו של דבר מביא לאוסף של מחלות, שקוראים להם מחלות עולם הערבי, שזה הסינדרום המטאבולי, ועלייה בשכיחות של אירועים מוחיים חס ושלום, וטרשת עורקים חס ושלום, ומחלות ניווניות למיניהן. עוד גורמי חסימות אנרגיה, זה חשיפה לזיהומים אקולוגיים. זיהום אקולוגי זה יכול להיות זיהום אוויר, אבל זה יכול להיות זיהום חברתי, רגשי, ואנחנו תכף נדבר על זה. הגוף האנרגטי שלכם רגיש גם למחשבות של אחרים וגם לרגשות של אחרים וגם להתנהגות של אחרים, זה הכל ויברציות, ויש חוקיות מאוד ברורה, כשם שהיא מתקיימת בעולם החומר, היא מתקיימת גם בעולם הפיזי וגם בעולם המטאפיזי. על כל, זה החוק הראשון של ניוטון, על כל כוח פעולה, יש כוח תגובה, שווה בגודלו, שונה בכיוונו, נראה לי החוק השלישי בעצם, כשחושבים על זה. כך. מה אבל באמת עושה לנו את החסימה, ועל זה אנחנו נתחיל היום לפתוח? למעשה אנחנו חוסמים את עצמנו כתוצאה מהתגובה שלנו, כן? לחוויה של המציאות. מאוד מאוד פשוט. זה גם קשור לאותו חוק של ניוטון, שמדבר על חיכוך. אוקיי? אם אין חיכוך, אין חסימה אנרגטית. אוקיי? החיכוך עם חוויית המציאות. זאת אומרת, מתרחשת מציאות שמה לעשות, היא לא כל כך הייתה לנו בתוכניות שלנו, אנחנו תכננו משהו אחר, אז אנחנו מתנגדים לחוויית המציאות. אנחנו מתנגדים לזה שמישהו מתנהג בצורה מסוימת, אנחנו חשבנו שהוא צריך להתנהג בצורה אחרת, לדעתנו היה עדיף. אנחנו מתנגדים לכך שגם הפקח נתן לנו דוח, הוא לא היה אמור לתת דוח, כן? או כל מיני דברים, כן, אנחנו פשוט מתנגדים ומייצרים חיכוך. עכשיו, זה מטאפיזי, בתוך הגוף שלנו אנחנו כבר מקבצים, אוקיי? עכשיו, למה כל הסיפור הזה קורה? למה אנחנו מתנגדים למציאות? בסופו של דבר,
אנחנו מתנגדים למציאות בגלל שאנחנו לא מחוברים לעצמנו. בלי להעליב ובלי לדבר סיסמאות. אוקיי? אנחנו חיים את העולם באמצעות קליפות. את הקליפות אנחנו יצרנו כתוצאה מנרטיבים, מסיפורים שאנחנו סיפרנו לעצמנו, מסיפורים שאחרים סיפרו לנו. מחנכים למיניהם, הורים למיניהם, יועצים למיניהם. וחלק מהפניני החוכמה האלה אנחנו פיתחנו בעצמנו, ואימצנו אותם לאחר חוויית מציאות כזו או אחרת. בסופו של דבר אנחנו מגיבים עם העולם מתוך מעטפת של קליפות, שהן למעשה לא המציאות עצמה, אלא תפיסת מציאות מוגבלת, שהגיע הזמן, מגיע הזמן, מגיע הרגע לשנות. כל מה שצריך לזכור שזה קליפה, היא תתקלף לבד. אוקיי? לא להזדהות עם הקליפות. עוד מעט אנחנו נעבוד. עוד מעט נעבוד, ניכנס, כדי שלאט לאט תוכלו לזהות את העצמי, ואז אתם גם יודעים מהי קליפה. זה נורא פשוט. כשמדליקים אור, החושך נעלם בשנייה. אוקיי? אבל לפני שהדלקתם את... זה חושך, יכול להיות חושך מצרים, לא יודעים כלום. הדלקתם אור, בשנייה אחת, כל המציאות נורא ברורה. אוקיי? זה בדיוק אותו הדבר בתפיסת מציאות. מורידים קליפה, ואז נפתחות העיניים, ואתה אומר, נו זה ברור, נכון? עכשיו יש עוד דבר שאולי הוא נמצא בבסיס הכל. אצל כל בן אדם, אוקיי, במרכז הווייתו נמצא חור. יש יגידו בור, אוקיי? יש מין תחושת חוסר עצומה, אוקיי? שאנחנו, היא כואבת, ואנחנו כל הזמן מנסים למלא אותה. מה הבעיה? א', אי אפשר למלא את זה. ב', הניסיון למלא את זה מבחוץ פנימה, גורם לתפיסת מציאות שקרית, אוקיי? תפיסת מציאות שהיא לא מדויקת, אפשר לומר. ואנחנו נרחיב על זה ממש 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 בהמשך, תזכרו את האנלוגיה של אותו חור, אוקיי? כי אם אני מנסה שאיזושהי תפיסת מציאות תמלא לי את החור, איזשהו תהליך כזה או אחר, איזושהי דת או קט, כן? או איזשהו בן אדם, איזשהו עיסוק, כן? הכל זה פולס, בפנים נשאר החור, ומה שזה יגרום אחרי זה יגרום שוב לחיכוך ולחיפוש אשמים בהתאם למשנה התרבותית שאליה אנחנו משתייכים. תזכרו את זה. איזשהו בור במרכז ההוויה, שכל מה שהבור הזה מבקש זה שאתם תתחברו לעצמכם, זה הכל, הוא לא ביקש כלום. להיכנס פנימה דרך הכאב, דרך החוסר, למצוא את האמת. בתוך האמת יש שקט. בחוץ יש רעש. הרעש מסתיר את השקט, עושים שקט ברעש, מוצאים את השקט בפנים, ובפנים יש אין סוף. הקול הנשמתי, הצליל הנשמתי הוא שקט. אוקיי? הוא קול דממה דקה. מגבירים שמגבירים מוזיקה, מה הם עושים? מגבירים את השקט. יש יחידות, מודדים יחידות הגברה של מה? של שקט. מוזיקה נמדדת באמצעות השקט שבין הצלילים. אוקיי? ניוטו. אפס. יש שם הכל. אנחנו בדרך לשם. יאללה, מתקדמים. תכף נפגוש קצת כאבים רגשיים, כי הדרך שלנו היא בעצם להכיר דברים, לשים אותם על השולחן. עכשיו, בגלל שכאב רגשי זה כואב, אז כולנו סבורים, לפחות רובנו, טוענים שאין לנו כאבים רגשיים, או שהתגברנו עליהם. אוקיי, למה רק מיהו מתים מפחד מהכאב, איך שנחשוב ונגלה את זה באמת. אז עכשיו אני לא רואה אתכם, אתם יכולים באמת עם עצמכם, לעשות חשבון נפש קטן, ותזכרו, אתם סוג'וקאים, בבקשה להתמודד עם הכאב, ללחוץ עליו, לעבור דרכו. לא להתרגש מתגובות. בסדר? זה רק אומר שאתם במקום הנכון. עכשיו בואו כמה מילים בינינו, מה זה כאב. אוקיי? אז כאב זה מנגנון פיזיולוגי, המטרה שלו זה הגנה, תמרור, תמרור אזהרה, משהו לא בסדר קורה. אוקיי? אבל מה מסתבר על כאב? שכאב הוא סובייקטיבי.
זאת אומרת שאם עכשיו אני צריך לעבור דרך משהו, בשביל להגיע ליד, אני לא שם לב כל כך לכאב, אני נחוש, אני עסוק. והמוח שלי גם יפריש חומרים שידקרו את הכאב, כמו דופמין למשל. אוקיי? כי אני ממש חדור מוטיבציה ומטרה. כאב של פעילות גופנית, אנחנו אפילו אוהבים אותו. ישנם כאבים של מאמץ שאנחנו לומדים, ישנם כאבים של עונג שאנחנו לומדים לאהוב אותם. אנחנו לא קוראים לזה כאב בכלל, אבל זה אותם קולטנים, סנסורים. אממה, כאב שהוא לא מוסבר, שאף רופא לא יודע להגיד למה, או שיש איזו מחלה מסתורית, אוקיי? אז מאחוריו זה בעצם איזשהו תמרור הזרה, אבולוציונית, שמטרתו להגן עלינו. ולכן אם אנחנו לא מוצאים לו פתרון, הוא הולך ומתעצם כדי שאנחנו לא נתרגל אליו. כל גירוי חושי אפשר להתרגל, לא להרגיש אותו. כל גירוי חושי, ריח, כן? טעם. אתם יודעים, אתם יכולים להיכנס לאיזה מקום מסריח, להגיד, אוי, שזה סירחון. אבל אם תישארו שם מספיק כמה דקות, האף שלכם כבר לא יגיד שזה סירחון, אתם תתרגלו לחנק הזה, ורק מי שיכנס מבחוץ יגיד, מה זה? אוקיי? אז יש לנו התרגלות סנסורית עם הכאב, לא, לא, לא. המוח שם אומר, לא, לא להתרגל. אם אתם לא יודעים מה זה, לא להתרגל, לא להירדם בשמירה. אוקיי? עכשיו, כל מחלה שנוצרת בגוף, למעשה מעידה על חסימה, חסימה אנרגטית, זה השפה שלנו. חסימה אנרגטית של מה? של אנרגיית החיים. עוצרת אנרגיית החיים, התפתה המצב שנקרא מחלה ברמה הרקמתית, זה איזושהי פתולוגיה גם ברמה הנפשית, אוקיי? יכולה להיות גם פתופסיכולוגיה, אוקיי? לרוב, הכאב הזה ילווה באיזשהם שינויים רקמתיים, איזושהי עלייה במדדי דלקת מסוימים, אבל מה אנחנו רואים בכאבים כרוניים? אנחנו רואים שיש כאבים בלי סממנים פיזיולוגיים. אוקיי, הכאב הופך, בעצם נוצר שם מנגנון אחר, שאפשר להבין את זה מטאפיזית יותר טוב מפיזית, כי פיזית אין, לא מבינים מה יש. אוקיי, בטח שמבינים מה יש. יש חסימה אנרגטית. אוקיי? עכשיו, אנחנו מצוידים, רק שתדעו, החיוך עובד על זה, אנחנו מצוידים במרכזים שאחראים על מודולציה של כאב, המרכזים מבוקרים על ידי אנדורפינים שנקשרים לקולטן האופיאטי, אוקיי? מתישהו בסדנה הזאת שאנחנו עושים, אני מזכיר את מי שגילתה את הרצפטור האופיאטי, כי בסופו של דבר, תדעו לכם, יש הרבה מאוד אנשים חכמים בעולם, וכולם אומרים את אותו הדבר. לא משנה מאיפה אתם מסתכלים, אפשר לתאר תמונה שלמה ויציבה של מהות הקיום, וזה לא משנה אם אתה מגיע לדברים האלה בתור מדען, או מגיע לזה בתור איזשהו פילוסוף, או בתור עובד אדמה. בסופו של דבר, האמת המוחלטת היא אחת, וכשמשתמש במילה אמת, אני מדבר על משהו שכולנו נסכים עליו. בסדר? לא על איזושהי אמת יחסית, שזה סיפור. אוקיי? אני מדבר על משהו שאנחנו כולם יכולים להסכים עליו, ואם לא מסכימים בתיאור הטקסטואלי, אז אפשר לנהל דיון שבסופו של דבר אנחנו נסכים. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על משהו שנקרא גוף כאב, כיוון שאתם מטפלים. חלקכם יכולים לחוש כאב של אחרים, ואתם נלחצים מזה קצת. אני רוצה לדבר על התופעה שנקראת גוף כאב, כי גם אתם תוכלו לזהות אותו, לנטרל אותו אצל עצמכם, כי הוא מתעתע בכם. חלק מהקליפה. זה אחת הקליפות, הוא פשוט משתעה. אותם רכיבים שבנו, כן, רכיבי שכל, שנורא פוחדים לאבד את השליטה, כן, כיוון שהשכל, אותו רכיב שכלי, כשאנחנו נמות הוא התפייד, הוא כבר לא יקיים. הנשמה ממשיכה, לא מעניין אותה, אין לה התחלה וסוף. תכף אתם תראו שמה שמסתכלים בפנים, אתם משתיקים קצת השכל, אתם פתאום נמצאים באיזשהו מרחב, אין לו התחלה או סוף. לא מתחיל, לא נגמר, הוא לא נולד, הוא לא מת. זה משהו אחר. זה לא הקופסה. אוקיי? הקופסה היא נורא מפחדת.
אוקיי? אנחנו מגיבים מהקופסה, ועכשיו הגיע הזמן לזהות. לזהות את הקופסה. אז אחד מהכלים, כן? יש לנו מעטפת אנרגטית. שדה אנרגטי. אנחנו יכולים לקרוא לאחת מהשכבות של השדה, אפשר לקרוא לזה גוף כאב. אותו גוף, אותה עטיפה, כן? אותה השראה, אם תרצו, אלקטרומגנטית, היא מוזנת מתפיסות, מוזנת מתחושות, מוזנת מרגשות. שימו לב. לכן, אתם מגיבים מאוד מאוד מהר לרגש של אחרים עם רגש שיש לכם בקליפה. הרגש של הקליפה של הפלק ישר מגיב לרגש של אחר. אוקיי? זה מעצים אחד את השני. בפיזיקה העיקרון הזה של שני גלים שמתאבחים, מתחברים יחד ונעים דאבל, נקרא סופר פוזיציה. אוקיי? הם מעצימים אחד את השני. שדה אנרגטי, תשימו לב. לכן, אם אתם עם חרדה, לא טוב לטפל במטופל עם חרדה. לא טוב, לא טוב, לא טוב. מה התוצאה? הוא יהיה יותר חרד, אתם תהיו יותר... לא טוב. אוקיי? תשימו לב בבקשה. אז אותו גוף שאני קורא לו גוף כאב, תשימו לב, אנרגטי אבל משפיע על המערכת הפיזיולוגית שלנו, משפיע לנו על התפיסה, הוא מעוקטב על ידי רגשות. אוקיי? הוא יכול להיות מעוקטב גם על ידי רגשות של אחרים, מחשבות של אחרים, תחושות של אחרים, ובמשפחתיות מכירים את זה, גם בני זוג מכירים, גם בני משפחה, גם חברים טובים, שמייצרים תקשורת לא בריאה. אחד מרגיש את השני, מתחיל לחוס עליו. למה אתה מרגיש ככה עכשיו? הבן אדם עוד לא יודע מה הוא מרגיש, אבל אתה כבר מרגיש יותר טוב ממנו. לא טוב? להיפרד בבקשה. לא טוב, לא טוב. תן לבן אדם להיות אחראי על תחושותיו ורגשותיו, אחרת זה חונק. אוקיי? עכשיו תשימו לב. התגובה האינסטינקטיבית לכאב מכל... זה תגובה אינסטינקטיבית, זה מעגלי רפלקס, כמו שאתם מקבלים חלילה דקירה. אבל אף אחד פה לא מקבל דקירה, נכון? חלילה מקבלים דקירה טובה, ישר מושכים את היד, זה רפלקס, או קביעה, או משהו חם, כן? התגובה האינסטינקטיבית שלנו לכל כאב, זה להימנע ממנו ולברוח, להתרחק. מקור הכאב, אנחנו עושים את זה גם עם רגשות, ותכף נראה איזה סיפורים, אנחנו מספרים לעצמנו שוב, לא נוכל לפרק כל אחת מהסיבות, כי אנחנו הולכים לעשות את זה בתשלומים, מה שנקרא לוקח זמן לקלוט, כי בהתחלה שאנחנו משנים את התודעה שלנו, אנחנו קצת, המציאות קצת מתחילה, צריכים שנייה איזה קרקע, רגע לנשום את האירוע הזה. אוקיי? אי אפשר להוריד, אמרת לכם, אי אפשר להוריד קליפות ביותר מדי מהר, לא טוב. אחת אחת, לתת להם גם להתפורר לבד. לאט לאט. אוקיי? אז על המנגנונים השונים שהשכל שלנו משתמש בהם, לברוח מכאב, אני כן ידבר בהמשך עוד כמה שקפים, כדי שתפסיקו לספר לעצמכם סיפורים. בסדר? הדרך לעבור דרך הכאב זה לא על ידי סיפור סיפורים. הדרך לעבור דרך כאב זה דרך לחוות את הכאב. עד שהוא עובר, עכשיו רק רוצה לסבר לכם את האוזן, הוא תמיד שם. אוקיי? אבל אפשר לומר שהוא פחות מטלטל. אם תבדקו, הוא עדיין כואב, אבל אתם, הוא כבר לא אוחז אתכם. אתם ניתקתם, אוקיי? ניתקתם את ה-attachment, עשיתם separation, אוקיי? אתם כבר לא, הוא יכול לכאוב, אתם כרגע עסוקים במשהו אחר. בסדר? ואז לאט לאט הוא יורד, ואז הגוף עושה החלמה, אז כבר לא כואב. אוקיי? זה התהליך, תהליך של החלמה. עכשיו אנחנו חוזרים לעולם הסוג'וק, ובעולם הסוג'וק, רגשות שתכף אנחנו ניגע בהם, מה הם עושים לנו, כן? רק לשים על השולחן. אבל בסוג'וקית רגשות זה צורת ביטוי של אנרגיה. מה זה בסך הכל אומר? זה בסך הכל אומר, וזה מאבחן הסוג'וק אומר, אני בודק עם המטופל, איזה רגשות, למה? רגשות מעידים על שחרור אנרגיה ממרכזים אנרגטיים. הם רק מראים לנו מה המצב במרכז האנרגטי. זה הכל. אוקיי, ברור שיש להם השפעה, והם עושים, והם אומרים, כן, לא עכשיו. אוקיי? כרגע מסתכל, פליטה של מה של אנרגיה, מאיפה? ממרכזים אנרגטיים, צ'קרות, מרידיאנים. אם אנחנו נקשיב טוב, אנחנו נוכל לדעת מה קורה באותם מרכזים. איזה אנרגיה יש שם? אוקיי? איזה פעילות יש שם?
עכשיו, אל תשכחו שהגוף זה גוף נפש חיים נשמה, עצמי שלי. ולכן רגש זה רק חלק מהנפש, והנפש היא רק חלק מעצמי. זאת אומרת, שפה כבר מתחילה ההיפרדות מההזדהות שלי עם מחשבה, וההזדהות שלי עם קליפה, וההזדהות שלי עם רגש, ויש המון משנות מדהימות ומפוארות איך לעבוד על מחשבות, ואיך לעבוד על רגשות, וזה הכל טוב ויפה. אנחנו בסוג'וק, אנחנו עובדים עם החיוך, אפשר ללמוד את כל המשנות, הם כולם יתרמו לנו כמובן, אני מציע לכם כמובן משהו קצת שונה, חיבור לעצמי, שימוש בחיוך, בשביל להתחבר למה שחי בתוכי עכשיו, ולפתוח את הערוץ הנשמתי. אוקיי? שאני עושה את זה עם החיוך, מתבונן, נושם, בצורה טבעית, השכבות מתחילות להיפרד, ואני מתחיל לזהות מעגלי רפלקס, ואני בהמשך יכול גם לבחור. אוקיי? אז ברגע שאנחנו נפרדים מהרגשות ומהמחשבות, זאת אומרת, מתחילים להיפרד מההידוק הזה, אנחנו מתחילים לשים לב לחוויה. חילופין, התמקדות בחוויה עצמה מאפשרת לי איזושהי התבוננות, כאילו שאני יושב ומסתכל על איזשהו מסך, שעל המסך הזה יש הקרנה. יש שם הקרנה של איזשהו סרט, אוקיי? יש שם רגשות, יש שם מחשבות. אוקיי, עכשיו לא כל היום אני יושב ומתבדל, כן, ביום יום אנחנו עובדים, אבל חשוב מאוד, במשך יממה, כל יממה, לפחות 5-10 דקות לשבת, להתבדל מתוך הנטפליקס הזה, בשביל למצוא את עצמכם. באמת, זה חשוב לבריאות שלכם. אתם תוהים למה הגוף לא מחלים. הוא לא מחלים כי הוא רואה נטפליקס. אוקיי, עכשיו אני לא חלילה, לא שולל נטפליקס, אבל גם תהיו בחוויה של המציאות. אוקיי? הפתיחות לחוויה רגשית והכרה בכל מנעד הרגשות, זה בסוג'וקית. הכרה בכולם, בכל מי שאני, הכרות איתי, הכל שלי, אז את הכל אני אוהב. לכל יש מקום. עכשיו, בהווה, בעתיד אני יכול לבחור איך אני רוצה, לשנות. כרגע כל מה שיש, זה מה שיש, זה האמת, שם על השולחן. השלב הראשוני זה ההכרה ברגשות. אוקיי? כי אחרת אני לא יכולה להיפרד מהם, אם אני טוען שאין. אני לא יכולה לייצר את ההפרדה, ואני לא יכולה להקשיב למה שקורה בפנים. השלב הראשון, הכרה ברגשות. עכשיו, ברגע שאנחנו מכירים, בוא נראה מה אפשר ללמוד. מה זה רגשות? זה לא סתם. רגשות הם לא סתם, שום דבר הוא לא סתם. רגשות זה לא כמה מולקולות של, לא יודע מה, הביוכימיה במרכזי מוח, מה פתאום? הביוכימיה מגיעה אחרי המטאפיזיקה. רגשות זה אנרגיה, אבל כיוון שאנחנו גוף נפש חיים נשמה, אז בתפיסה קצת יותר אילאית, ואני לא מתנסה, אבל אם קיימת נשמה שהיא נצחית, שהיא חלק מהבורא, אז יש לנו פה המשכיות, ואז רגשות זה לא רק בא להגיד מה אמא שלי עשתה לי בילדותי על פי פרויד, סתם, בלי זה, כן? זה לא רק מיועד לארכיאולוגיה של תהליך פסיכולוגי, אוקיי? וזה לא רק פליטת אנרגיה, אוקיי? רגשות הם מתנות מהנשמה שלכם, לצרכי התפתחות. הרגשות יופיעו, הרגשות הלא נעימים אני מדבר, הם יופיעו במקומות שיש חיכוך, ומלכתחילה הנשמה שלכם תייצר חיכוך במקומות מסוימים ביחד עם רכיבי האישיות, כדי שיצאו רגשות מסוימים שהם בשבילכם דלת להתפתחות. רק מודיע, מי שרוצה תיקח תעבוד, תקחי תעבדי, לא רוצים לצבוע בכחול, נזרוק לים, שלח לכם אחרי זאת הקלטה, תשמעו עוד פעם. אז הרגשות מראים לנו בעצם איך אנחנו משחררים אנרגיה במרכזים שלנו, והם נותנים לנו אפשרות בחירה. יש שתי אפשרויות, בגדול. אחרי זה נפרק, ששקי וזה, נחשוב, נתפתח. בגדול שני תדרים, פתוח מקסימלי, סגור מקסימלי.
פשוט מאוד. פתוח מקסימלי, אתם אחד עם הבריאה. סגור מקסימלי, אתם לבד בעולם. לכן, סגור מקסימלי, פחד. פחד, ספק, תסכול, יוש. זה מקובץ, זה סוגר, וזה משאיר אתכם חסומים לכל מה שקורה מסביב, וכולנו נכנסים לשם. בוא נאמר, לפחות פעם ביום, אם לא עשרות פעמים ביום, כל הזמן יש תנועה אנרגטית. התדר השני, קשה להגיד אותו, כן? זה אהבה ללא תנאי ואמון. אני לא מדבר על אהבה אוקסיטוצין דיפנדנט הזאת, של ככה, שזה אהבה שתלויה בזה שאתה תעמוד באיזה קריטריון, לא. אהבה ללא תנאי זה אהבה של הבורא. אוקיי? זה אהבה של, שיש להורים, לילדים שלהם. זה אהבה של נתינה ללא תנאי, כשההורים נורמליים, אני אומר, כן? זה רצון לתת מהשפע שלכם וליהנות מהשפע של האחר. אני יודע, זה מילים גבוהות, זה מילים מלחיצות, במיוחד אם היה לכם יום רע, אוקיי? כי כמו שיש אור, יש חושך, מה לעשות? מידה כנגד מידה, שני תדרים, בסדר? שני תדרים. פתיחות מקסימלית, אני אחד עם הבריאה, אני לא מפחד למות, אוקיי? כי אני חלק, ואני חלק אין סוף, אוקיי? אז עכשיו הצורה הזאת שאתם רואים היא זמנית, נהנה ממה שיש, אוקיי? האופציה השנייה של תדר סגור לגמרי, מה שאתם רואים זה מה שיש וזה הולך להיגמר. אוקיי, אז בואו נחזיק עם הציפורניים על הקירות רק כדי לא לשנות כלום. אז מה קורה בסוף? הכל משתנה, ובסוף הכל מתפרק. אז אני מציע, בואו ננסה לפתוח מרכזים אנרגטיים. אוקיי? סגירה של מרכזים אנרגטיים מביאה לצמצום של חוויית המציאות, תזכרו, וגורמת גם להתקבעות של הסטטיסטיקה. כל מה שאתם מכירים, סטטיסטיקה, בדיקות, זה, בדיקות רפואיות, כל מיני עניינים כאלה, זה חומר. אוקיי? מצומצם מאוד. ברגע שאני עובד בתדרים כאלה מקובצים, אני מאפשר למציאות להישאר תקועה. ברגע שאני בתדר פתוח, הכל יכול להשתנות. אוקיי? המדע דיבר על זה הרבה. דיבר על זה מלא. אוקיי? הכל יכול להשתנות בשנייה אחת. אוקיי? אומרים על זה ישועת השם כערף עין, אבל ככה נברא העולם שלנו. בצורה כזאת. מצב הישרדותי שלנו זה מצב של בדידות, מצב מצומצם, נוכחות מוגברת של יובש וקור, אי אפשר לשנות. מצב של אחדות עם הבריאה, שאם היינו ככה, לא היינו חולים בכלל, לעולם, זה מצב של אהבה ללא תנאי ואמון. אוקיי? לעבוד, בואו נעבוד, תכף נעבוד. כל אחד מהמרכזים האנרגטיים שלנו יכול לפלוט אנרגיה בצורה של אהבה ללא תנאי ואמון, או בצורה של פחד וספק. כל אחד מהם, כל אחד יש לו השפעה אחרת על איברים, על מערכות, על מנעד רגשי, על תפקוד מנטלי, בהתאם לתדר שנפלט. אוקיי? ולכן, מה נדרש מאיתנו ללמוד להכיר מהו תדר פתוח? ולפתח קשב. על מנת לפתוח את המרכזים האנרגטיים ברגע שהם נסגרים, וזה בעצם התהליך, על זה אני מדבר. אז היום אנחנו נקנח, עוד לא מקנחים, אבל נקנח את היום בשני תרגילים מאוד מאוד נחמדים. מי שמעניין אותו, מי שרוצה לקחת חלק, מי שרוצה לעשות עבודה עצמית עם עצמו בתור התחלה של עשרת קליפות, אנחנו יוצאים אחרי זה לסדנה מפגש. פעם בשבועיים, למשך 4 שבועות, בשביל לפרק נכון כל מיני אלמנטים, בוא נאמר לתת להם להתקלף בנחת, ולהיכנס קצת יותר לעומק של התרגול שאני מדבר עליו כאן עכשיו. אוקיי? עכשיו נלך שנייה לפגוש קצת את הכאב. בסדר? אז יש פה כמה שקפים ככה עם תמונות אווירה. מהו בכלל כאב נפשי? אז כשאני מדבר על כאב נפשי, הרבה יגידו, לא, אני לא כואב לי כאב נפשי. עכשיו, מה זה כאב נפשי? הרגשה של סבל ואי נוחות רגשית. בו האדם חווה מגוון רחב של חוויות סובייקטיביות, המאופיינות במודעות לשינויים שליליים,
בעצמי ובתפקודיו, וכתוצאה מכך הוא מרגיש רגשות שליליים המסבים לו סבל. אוקיי? זה ההגדרה של כאב נפשי. אם כך, כולנו סובלים מכאב רגשי ונפשי באיזשהו שלב במשך היום. עכשיו, אבל זה מתגבר, כן? כמובן שיש לזה סקאלה, כמו כל דבר, זה ספקטרום, אוקיי? הכאב הנפשי הרבה פעמים יופיע, וזה שעושה גם את החסימה, יש מלא חסימות, מלא צלקות. כאב הנפשי לרוב יופיע בעקבות חוויות של אובדן, או אובדן של מישהו אחר, אוקיי? או אובדן של חלקים מעצמנו. שימו לב, תפתחו את האנטנות. כאב נפשי במצבים רבים נחווה כבלתי נסבל, והוא נמצא כמנבא החזק ביותר לאובדנות. אוקיי? חורי אובדנות, כאב בלתי נסבל. כאב בלתי נסבל בדרך כלל קשור יותר לנפש, לא לגוף, כאב גוף נסבל. אוקיי? בואו נתקדם. בואו נאפיין את הכאב הנפשי. למה? כי אני רוצה שתזהו. למה אני רוצה שתזהו? כי תכף תראו איזה סיפורים אנחנו מספרים לעצמנו כמשככי כאבים. אנחנו אלופים בזה. כל אחד יש לו את הפטנטים שלו, כולנו בורחים מכאב ובורחים מהתמודדות, לא כמשהו שיפוטי אני אומר את זה. אני אומר את זה כאסטרטגיה. כי לא רוצים שיכאב. מי רוצה שיכאב? נו מה, אנחנו לא בסדר? עכשיו כשאנחנו סוג'וקאים, מוסמכים, אנחנו יודעים מאחורי כאב יש ריפוי. אז בואו נלך שנייה, נראה איזה ריפוי מחכה לנו. או לחילופין, סובלים מדי, די לסבול. בואו נוריד רגע התנגדות. בואו ניכנע לרגע. נבין רגע מה קורה פה, נפתח. יאללה, מה מגיע מאחורי הכאב? מה יש שם? מה מחכה לנו? תאמינו לי, רק דברים טובים. ממש ממש טובים. מאחורה, אבל כל פעם מחדש, צריך לעבור דרכו, הוא לא הולך, צריך לעבור, צריך להתעקש. אוקיי? זה לא פסיכוטי. זה היגיון צרוף. תנסו בעצמכם. אוקיי? לעבור דרכו. תכף ניקח לנו כמה כלים, פשוט סקרנו, תראו שנייה מה יש מאחורה, מה אתם דופקים ברקס, תתקדמו הלאה, מאחורי כאב יש ריפוי, בואו נראה. לא מסקרן אתכם, שנות המציאות, לצאת שנייה ממשהו שמאוד סובלי ממנו. קדימה. אז אמרנו שכאב נפשי בא לידי ביטוי ברגשות ומחשבות שליליים. לרוב, אדם שסובל, הוא לא באמת יודע מאיפה זה מגיע. לא יודע, הוא פשוט מרגיש את מה שהוא מרגיש. מרגיש זיפט. אוקיי? איזה רגשות? חרדה, בושה, אשמה, בדידות, פחד, השפלה, צער, חוסר תקווה. כמובן, תסכול, יאוש, חומוס צ'יפ סלט, וזעם. לרוב, לכאב הזה מתלווה מחשבה פסימית, אוקיי? לגבי סיכויי ההבראה. אוקיי? הסיכוי לצאת, לא. בדרך כלל זה בא עם תסכול, יאוש, אוקיי? ולכן גם יש תחושה של חוסר אונים, שבינינו זה הכאב. אחד הבייסיקס הקשים ביותר, אנחנו נדבר עליו בסנה, חוסר האונים זה הכאב הכי. אוקיי? כי פחד מוות, יאללה מתים, מה קרה? אבל להיות בחוסר אונים זה הכי נורא. אוקיי? אז אובדן שליטה במתרחש בחייו, והכאב נחווה בצורה כזאת עזה, עד שזה הופך כבר למצב נפשי, בלתי נסבל, ובחוויה הנפשית זה איזושהי חציית קו, זאת אומרת, שהוא משהו שלפעמים אפשר להיתקע בצד הלא נכון של הקו, ודרך אגב, מי שסובל לאורך זמן, הביוכימיה שלו משתנה. הביוכימיה של המוח משתנה, צורת חשיבה היא לא צורה שאתם רואים, זה לא מה שאתם מכירים, זה משתנה שם, אוקיי? זה להבדיל, זה לא כמו ההיגיון ההודי, גם ההיגיון ההודי יש לו חשיבה אחרת, אבל פה זה משהו אחר, פוסט טראומה, ולכול הרובנו יש, משנה משהו בחיבות. אוקיי, מה כן? מחקרים מראים שתרגול יומיומי של מדיטציה משנה מחדש, מאפשר חיבות מחדש של סינפסות לחוויית המציאות. כן, כתוצאה מפוסט טראומה, כל אותם נרטיבים, כל אותם סיפורים,
של המעטפת הם הופכים להיות כמציאות. אוקיי? והדרך לצאת משם זה מתוך חוויה מחודשת של העכשיו. רק אם אנחנו נהיה בעכשיו. בסוג'וקית זה עם החיוך. החיוך חוזר לנו להיות כאן, ועכשיו צריך לנשום את זה, צריך לתרגל את זה. זה לא חד פעמי, זה דרך חיים. אוקיי? גם הצמחת סינפסות זה לא חד פעמי, זה תרגול לאורך זמן. הנה חבר שלנו פרויד, דרך אגב הוא מגניב. אוקיי? הוא הגדיר את הכאב הנפשי כתגובה של געגוע וחוסר אונים, נוכח אובדן ממשי של אובייקט אהוב. אוקיי? הוא מתאר את הכאב הנפשי ככאב של פצע פתוח. עכשיו, למה אני מספר לכם פה? אני רוצה לבנות קצת את האימיג' כן, של הכאב הנפשי רגשי, לפני שאנחנו הופכים אותו לאנרגיה, אתם תראו איך הכל זה אותה שפה, הם פשוט מתארים, כל אחד מתאר את השלם, מאיזה, נתן מצלמה מאיזה זווית אחרת, בסוף, כשאתם לוקחים את, את, את כל התמונות, אתם פתאום יכולים לקלוט שיש פה איזה כדור, או רב מימדי, זה לא אחד, לכן אם שני אנשים נמצאים משני הצדדים של הכדור, הם יכולים להתווכח ביניהם, נגיד הנה, ההוא שמסתכל מפה, ההוא מסתכל מפה, הם יכולים להתווכח, אבל אם אתם מרחיקים את ההדשה, אופה, אוקיי? אז פרויד, שימו לב, הוא קישר את הכאב הנפשי למושג של חוסר אונים. והוא כמובן, הוא מאוד אהב את הילדות, אז הוא קישר את זה לחוסר אונים של התינוק האנושי. ואז כמובן ייחס את זה לקשר שבין התינוק והאם, ומה שהביא בהיפרדות מהאם את התינוק לייצר קשרים עם הסביבה. הוא טען גם שבבגרות הכאב זה תוצאה של קרע במנגנוני ההגנה. יכולים להבין את זה? ויקטור פרנקל טען שבמרכז הכאב הנפשי, כן, תשימו לו, תזכרו את החור במרכז ההוויה, תבועה תחושה שהחיים נעדרי פשר לחלוטין. אוקיי? תחושת ריקנות פנימית וחסרת משמעות, אותה הוא כינה ריק קיומי. הריק הקיומי נוצר בשל שני אובדנים, אובדן היצרים, עכשיו תשימו לב, כי בהסבר של ויקטור פרנקל אפשר לראות את הדפוסים שלנו שמנסים למלא את החוסר. אוקיי, מה הוא אמר? שני אובדנים, אובדן יצרים חייתיים בסיסיים, שבעצם נותנים לכל יצור חי ביטחון בדרך שהוא הולך, ואובדן מסורת, כן, או תפיסה מסוימת שנותנת את הביטחון של העדר, כן, ש עליה נשענה ההתנהגות האנושית בעבר, ופרנקל טוען שבהיעדר מסורת או נורמות שאומרות כיצד להתנהג, לאורך זמן תשימו לב מה קורה, הולך ומשתלט על האדם רצונם של אחרים סביבו. הסתכלות שלנו, הייתה פה פלישה, כן? של בעצם הבן אדם שמתרחק מעצמיותו, נשאר בקליפות, הקליפות מושפעים ודאי מסביבה, מחשיבה, מכללים, מחוקים, משיפוטים, ואדם מאבד את עצמו. אוקיי? הוא מאבד. אז מה אנחנו אומרים? לא לאבד. חבר פנימה בבקשה. אוקיי? זה מה שאנחנו אומרים. עכשיו בוא נראה איזה פטנטים. מה עושה המוח? עכשיו, כשאנחנו עשינו את ההשתלמות של התופעה של הכאב הכרוני, כן, אנחנו דיברנו על TMS, ודיברנו על דוקטור ג'ון סרנו, ודיברנו שבעצם בסיטואציות מסוימות המוח שלנו הוא לא יכול להכיל כאב רגשי ונפשי, אז הוא ממיר את זה בכאב פיזי. זאת אומרת, המוח שלנו חוסם אספקת דם לאיבר או רקמה, בכוונה בשביל לעשות שם נזק רקמתי, רק כדי להתמודד עם הכאב. כן, זה בסיפור הזה שקראנו לו כאב כרוני או TMS, ודיברנו על זה ועוד נדבר על זה, כי זה בייסיק של טיפול בחולה כרוני, אוקיי? אבל עכשיו בוא נראה איך המוח שלנו, מה אתם עושים. גם אני לא זה, גם אני, אוקיי? איך אנחנו מתמודדים עם כאב רגשי? אז קודם כל, יש כמה סוגים של שיקוחי כאבים, אחרי זה יש טבלה מסודרת, שוב, אנחנו לא ניכנס, ממש אני רק יזכיר. קודם כל, בריחה למחשבות. בריחה למחשבות עוזרת לי להימנע מהתמודדות עם התחושות.
איזה מחשבות, אני יכול להתחיל, נחפור. קודם כל מחפש אשמים. אם כואב לי רגשית, מישהו בטח אחראי לסיפור הזה, שזה לא אני, אם אפשר למצוא איזה אשם אחר, זה נהדר. אז נסיבות חיצוניות, פעולות של מישהו. אוקיי? אם זה בן זוג, ודאי זה צריך קשור אליו, הוא בטח לא עשה משהו שהיה אמור לעשות, נכון? אז אני מחפש את הרונגנס, את הרונגנס אצל האחר, מה לא בסדר? אוקיי? זה מין חינוך חברתי כזה. כשאנחנו עושים את זה, מה הבעיה? אני. אוקיי? החסימה היא אצלי. כואב לי אז אני מקווץ. במקום להיות מודע לעצמי ולפתוח את מה שקיווצתי, אני מחפש מישהו, ואני מקווץ עוד מרכז, כי אני אפילו כועס עליו, ועוד מרכז אני אקווץ כשאני אתחיל להתווכח איתו. אוקיי? במקום להסתכל, מה אצלי נסגר? אוקיי? שגורם לאותו כאב, ואז אני פותח, הבנתם? זה הפטנט, תכף נדבר על זה. עוד אפשרות זה להתמקד בעשייה. התמקדות בעשייה, כל פעילות, זה לא משנה מה, מסיבה את תשומת הלב מהכאב. אוקיי? לרוב, מה שרואים זה איזושהי פעילות הישרדותית כזאת, איזשהו משהו, כן? לא יותר מדי מפותח. הרבה פעמים זה תהיה פעילות עמוסה, קומפולסיבית, והרבה פעמים יש שם חיפוש אחרי סממני כוח חיצוניים. אתם זוכרים את החור בפנים? נטייה של רובנו לנסות למלא מבחוץ פנימה. הישגים, הישגיות חיצונית, צבירת הון, רכוש, תעודות, תארים, הכרה ממסדית. אוקיי? מבחינת עשייה, אני רוצה תחושה, כן? תחושה אחרת שתשכך את הכאב, אז הגשמה, כן? סיום של איזה פרויקט, תחרות, ניצחון, כן? כל דבר שבעצם, מה זה דברים? זה דברים חיצוניים, זה דברים שאתם תראו עליי, ואני אסתכל בעיניים שלכם, אוקיי? אני רוצה להעצים את עצמי דרככם במקום למלא את עצמי בפנים. אתם מבינים את התקלה של כולנו? אני לא מדבר ספציפית עליי, אני סתם וורקוהוליק, אוקיי? מודה, באשמה, זה טוב, זה משרת את הסביבה. בינתיים. הפתרון האמיתי, כן, שאנחנו מגיעים אליו תכף, יהיה חיבור לעצמי ומציאת הכוח שבפנים. אוקיי? סממני כוח פנימיים הם אותם סממנים שמראים שיש זרימה תקינה. שימו לב, אם יש לכם חסימה, אתם תחפשו מבחוץ. כי אין זרימה בפנים. ברגע שאתם פותחים בפנים, פתאום יש איזושהי תשוקה, יש איזה פאשן, יש איזה רצון לעשות משהו, יש הנעת חיים, אתם אבל פתאום רוצים גם צרכים נשמתיים. צרכים נשמתיים הם לא אנוכיים. צרכים נשמתיים זה תמיד לעזור למישהו, זה תמיד לעשות משהו יחד. זה תמיד רצון להשפיע על מה שקורה. אתם פתאום רואים את האחר כאילו זה אתם, זה נשמה, כי הכל הנשמות מחוברות. כולנו אחד. אפילו האינדיאנים אומרים את זה. בשבט הלקוטה הם אומרים, מה הם אומרים? אומיטקויאסין. מה זה אומר? כולנו אחד. אוקיי, אז ברור שבפיזיות אנחנו נבדלים, וטוב שכך, כן? כל אחד יש לו בית, בסדר, זה לא קיבוץ, בלי לפגוע. אבל ברמה הנשמתית אנחנו מייצרים איזשהו משהו מחובר. אוקיי, ולכן אנחנו משפיעים אחד על השני. סממנים שהנשמה מתחילה להתעורר זה רצון לחלוק, רצון לשתף, רצון לעשות יחד, רצון להגשים, רצון לשמור על הבריאה. אוקיי? זה מראה שהנשמה מתחילה לזהור ככה, פתח. אוקיי? אין לה סוף. אין לה סוף. גם אין לה בעיות. אין לה, היא לא פחדת. היא מושכת את השפע אליה. אוקיי? כן, אתם זוכרים את החוקיות? זה בדיוק אותה חוקיות. כשאתם מגיבים מקווץ, אתם מקבלים קיווץ. כשאתם מגיבים פתוח, אתם מקבלים פתוח. זה נורא פשוט, זה פרדוקס. אוקיי? בגדול, כל הרגשות השליליים, לא משנה מה פה, שמתי איזה שישה, אבל זה לא עכשיו ששקי. בסדר? כולם קשורים לקיווץ של מרכז אנרגטי, כשנעשה סדנה, אם תרצו, נדבר על כל מרכז ו... מה זה אומר, אבל מה שיפה זה שאתם תרגישו בעצמכם, אני לא צריך להגיד לכם,
אתם תפתחו מודעות לתחושות במרכזים האנרגטיים שלכם כתוצאה מרגש או ממחשבה. אז מה זה התהליך הזה שאני מדבר עליו, שנקרא פשוט להיות תהליך עצמי לפתיחה של חסימות, שבעצם מעצם התהליך זה לא רק שומר עליכם בריאים, זה גם מתחיל לקדם התפתחות. אנחנו לא מתפתחים כי אנחנו חסומים. הטיימר הוא שלנו, זה לא שעכשיו אנחנו צריכים, כל הבירוקרטיה זה אצלנו. אפשר להתחיל להתקדם, אוקיי? זה אתם. רוצים? אפשר להתחיל להתקדם. אוקיי? הכל צפוי והרשות נתונה. יאללה, לנסוע. להתחיל לפתוח מרכזים ולהתקדם. אז איך אנחנו עושים את זה? כמו שאמרת לכם קודם לכן, קודם כל שמים את כל הרגשות על השולחן, מביאים אותם, זה לא צריך להיות על שפת הפסיכולוג, אתם יכולים לרשום, אוקיי? על נייר, אתם יכולים לשתף, אתם יכולים גם עם עצמכם, מה שנוח לכם, מה שפותח לכם את הלב, מה שפותח לכם את הצ'קרות, מה שעוזר לכם לחייך. אוקיי, החיוך שומר, החיוך שומר עליכם תמיד, מטראומות, הוא שומר עליכם בריאים, שומר עליכם מחוברים לערוץ הנשמתי ולעולם, כל דבר שאתם עושים, שהוא מכאיב או מסוכן, תמיד תחייכו. בסדר? ואז אתם מוגנים. אז מה התהליך שלנו? מודעות לרגשות, אמרנו שלב ראשון, רובנו גברים יותר מנשים, גברים הם פחות מודעים מנשים לרגשות, אבל גם נשים, הם, יש להם את הסיפורים שהן ספרות לעצמם לגבי רגשות, כי זה כואב. קודם כל, מודעות למנעד הרגשי, לתת מקום לרגשות. דבר שני, מודעות גם למרכזים האנרגטיים שלנו, למיקומם, אתם מכירים אותם. והדבר השלישי שאנחנו עושים, וזה רק השלב הראשון, זה לזהות תחושות פיזיות בגוף, והקשר בין תחושה פיזית למחשבה או לרגש. לאט לאט, אוקיי? תכף אנחנו מגיעים, אני עושה את זה ביחד כמובן. בואו רגע נדבר שנייה על המקורות הכאב. אוקיי, אנחנו נעמיק בזה בסדנה, אני לא אחפור עכשיו כי קצת יותר מדי זה קצת תפסת מרובה לא תפסת, אז תכף אנחנו מגיעים למדיטציות שלנו. לא ארוכות, לא לדאוג. אז קודם כל, הכאב, כמו שאמרנו, הכאב הבסיסי, יש שם איזשהו חוסר עונים, יש חוסר הערכה עצמית, בבסיס כל ההוויות. כמובן יש פחד מוות, כן? אבל יש גם חוסר הערכה עצמית, חוסר עונים. זה מביא לכאב הבסיסי, התחושה. זה אנרגיה. אוקיי? זה לא כמו כאב פיזי, זה משהו אחר, זה חור. אוקיי? ופה יש לנו שתי אפשרויות. פה הבחירה שלכם, גבירותיי ורבותיי. האם אנחנו בוחרים לחקור, וזה לא כי אני חוקר, אלא כי זה דרך התפתחות, או להימנעות. אני אומר דבר כזה, הימנעות עשינו, ראינו לאן זה הביא אותנו, יאללה, קחו איזה אחד קטן. בואו נחקור אותו. מאחורי כאב יש ריפוי. אוקיי? אם אנחנו לא מתייחסים לזה, לדלתות של כל ההזדמנויות צמיחה שלנו, נשאר תקועים. אוקיי? אז מי שהעולם שלו כרגע לא מושלם, יאללה, תצאו איזה נקודת כאב, תתחיל לעבוד. אוקיי? לגבי הקונספט של סטרס, סטרס מקורו בחיכוך. התנגדות לחוויה, התנגדות לרגע, התנגדות לחיים. חסימה של אנרגיית חיים, בסדר? סגור העניין הזה. אוקיי? אנחנו אתם מתנגדים, אז הגוף מייצר סטרס. אז איך אפשר להיכנע כשהחיים הם כל כך, אוקיי? בצורה מאוד פשוטה ובסיסית, קודם כל חיבור לעצמי, פנימה, ואז זיהוי עיקר מתאפל, ואז בחירה של תגובה, זה הכל. ואז אתם חלק מהסביבה. ברגע שאין חיכוך עם הסביבה, לא סובלים. זה לא משנה אם האירוע הוא עצוב, בטח שמותר להרגיש עצבות, בטח שמותר להתאבל, מותר גם לכאוב, אבל לא סובלים מזה. זה שונה. אוקיי, זה שונה. זה אחרת. זה התפתחותי. זה בדרך ל. זה כחלק מ. זה לא לבד, זה יחד. זה אחרת.
אז מה כולל התהליך הזה? אנחנו פה, אנחנו יצורים, אוקיי? סוג'וקאים, מודעות פיזית, תחושות, מודעית אנרגטית, זה שלנו, זה הצ'קרות בעיקר, אנחנו בעיקר נעבוד על צ'קרות, אבל אם אתם תזהו איזה מרידיאן שמדבר, אתם תגידו, נראה לי המעי הגס, אוקיי? לא בהכרח, אבל גם אנחנו נזהה גם מרידיאנים למשל, וחיבור לרגיש, או למחשבה, זה התהליך, אנחנו מזהים אותם, אוקיי? תכף אנחנו נראה את התרגילים. בהמשך, כן, אחרי כמה מפגשים, אנחנו לומדים את האסטרטגיות של האימנות. מלא אסטרטגיות, חבל לכם על הזמן, יש כל מיני סיפורים. אוקיי, יש אדישות, יש את אלה שהם לא מרגישים. אני לא מרגיש, אוקיי, זה מסכה. אוקיי? יש את ההגיוניים, הם מסבירים. הנה, אני איש מדע, כל רגע שאני אסביר לכם איזה נוירוטרנסמיטר ישתחרר באיזה מרכז. אוקיי? עכשיו זה התמקדות במחשבה על משהו בשביל לשכך כאב. אני מנסה לשטח את המציאות. אוקיי? יש אנשים שמספרים סיפורים, אוקיי, הכל מגיע לי, הכל שלי, אוקיי, היקום דואג לי, אוקיי? צובעים את המציאות, אוקיי? מה שנקרא פה אופטימיות. אטומה. יש כמובן בריחות, כל מיני הפרעות קשב, ניתוקים, אכילה רגשית, כל מיני משני תודעה, זה כל מיני דברים שיאפשרו לי להימנע מהתמודדות עם מה שבאמת קיים. כן, אז אני בעצם נמנע. אפשרות נוספת זה פשוט לברוח למשהו שכל כך יעסיק אותי שאני לא ארגיש את הכאב, זה הפרפקציוניזם, וורקוליזם, או מחפש איזה גורו להאמין בו, שהוא יגאל אותי מיסוריי, כן, או התמכרות לכל מיני פעילויות, כן, או לייצר מזבח אגו של איזה משהו. ומה שרובנו עושים, בלי לשים לב, זה ניסיון לשנות את הנסיבות החיצוניות כדי שלא יכאיבו לי. אוקיי? אבל אני לא יכול באמת לשלוט בנסיבות חיצוניות. לא משנה כמה אני פאוורפול, אי אפשר לשלוט. חיים זה דבר מורכב. יש שם מכלול של שיקולים שהם לא בתפיסה שלי. אני לא יכול. אוקיי? ואז יש שם מאבקי כוח ושיפוטיות ו... יש כל מיני דרכים למניפולציה של מציאות. אני יכול לכעוס נורא, זה משכך כאבים מעולה, אני יכול גם לפעול כמרצה. אז אני עושה את כולם מרוצים, אוקיי? אבל אז עוד פעם, אני לא יודע מי אני בכלל, זה גם פטנט להימנע מכאב, שזה שאני לא יודע מי אני, אז יש לי שם חור בפנים. אז מה אנחנו אומרים? רגע, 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 רגע. בואו נתחיל לעשות פה איזשהו תהליך. אוקיי, עכשיו, אנחנו נתחיל ממש בשני תרגילים פשוטים, אני רק מראה לכם שנייה אחת, ככה תרשים זרימה של מה שלפנינו, אוקיי, ככה בהמשך, מי שירצה, לא חובה, לא חובה של אף אחד, אבל אתם יכולים גם את זה בבית לעשות, אוקיי, לבד, לא צריך אותי, רק מי שקלט, הנה. קודם כל אני מזהה את הטריגר החיצוני, אוקיי? זאת אומרת, זה יכול להיות כאב פיזי שפתאום מרגיש בגוף, יכול להיות שזה מחשבה, אוקיי? יכול להיות שזה רגש. ואיזושהי תחושת גוף. אוקיי? זה השלישייה. מרגיש פתאום איזה משהו... אופה. אחרי זה אני מזהה את האסטרטגיה שלי לברוח מהכאב. מזהה אותה. זה לוקח זמן. בהתחלה זה אינסטינקט. אחרי שאני מזהה, כן, למדתי לזהות, אז אני יכול לבחור בשינוי של התגובה. אוקיי, זה לוקח זמן. בהתחלה אני עסוק בלזהות טריגרים ותחושות גוף. עכשיו אנחנו נכיר קצת, לא נעשה הרבה, אבל טיפה. מתחבר לפנים ולחיוך, כן, רק בשביל קצת ככה לצאת עם איזה משהו פרקטי, אבל צריך להבין שזה תהליך הדרגתי של ניתוק של רפלקסים. שמביאים אותנו כל הזמן לחסום את המערכת המרושתת האנרגטית שלנו. אוקיי? יאללה. אז עכשיו, בגדול, זה שקף מסכם.
כי בעצם בתוך ה... ואז אנחנו עושים איזה שני תרגילים. בתוך העבודה שלנו, בתוך העבודה שלנו, אנחנו בעצם כרגע עושים איזושהי תנועה שיוצאת מעולם הישרדותי, שתלוי בחוץ, כן? אני בעצם יוצא מהמקום הזה שמנסה למלא את החוסר מבחוץ פנימה, ומתחיל בחיבור לעצמי בשביל למלא את החוסר מבפנים החוצה. אוקיי? זה התהליך. עכשיו בוא נראה. ברגע ש... ואני שמתי אותם פה אחד מול השני, למרות שאנחנו יכולים, אני אעבור, אתם יודעים מה, צד צד. אז ניקח שנייה את העמודה הימנית פה שאתם רואים, המאבקי כוח או זה תפיסת חיים מבוססת הישרדות, זה כשהמרכזים האנרגטיים סגורים. אוקיי, אז מה יש לנו? סגירות רגשית, חיפוש מי צודק, כל סיטואציה. מי צודק, אוקיי, זה צודק, אני צודק, הוא צודק. כן, זה בשביל, רק בשביל לא להתמודד, אוקיי, מה שקורה בפנים. מקיף את עצמי בחומה, שליטה, ניצחון בכל מחיר, טריטוריאליות, כן, יש את שלי, יש את שלך, אוקיי, הפרדה, האשמה של אחרים בכל בעיה, מחלוקות, כן, לא, יש אותך, יש אותי, זה שני דברים אחרים, הימנעות מכאב, בכל מחיר, התנגדות לפחד, כן, אנחנו לא עוברים דרך פחד פה, מה פתאום? אני אמנע מהפחד ואני אפילו יכול להגיב באלימות רק כי אני מפחד. אוקיי, זה השימוש בכוח. זה שימוש בכוח להשיג מטרות, אוקיי? וזה כוח פיקטיבי, זה כוח חיצוני. אני מדבר בשתי עמודות פה על כוח חיצוני מול יצירת הכוח האמיתי מבפנים. כוח אמיתי הוא בפנים, הוא שלכם אינסופי. לא נגמר, רק צומח. החיצוני הוא פספוס גדול. אוקיי? בעמודה הזאת אנחנו בעצם לבד, אנחנו נתקעים, אנחנו לא מתפתחים רוחנית, אני יכול לצבור הון, אני יכול לצבור רכוש, לא מתפתחים. אני מאוד נקשר לתוצאות, אני מנסה גם להחזיק את המציאות. ואני כל הזמן מנסה לשנות את הנסיבות החיצוניות, כדי שיתאימו לתפיסת העולם שלי. אוקיי, תחשבו, אין פה התפתחות. יש פה תקיעות, אוקיי? מרכזים אנרגטיים סגורים. זה כוח חיצוני, זה כוח שהוא נפוץ בעולם, אבל כבר אין לו הרבה מקום. הוא לא, כי בסוף כולם מרגישים ריקים, ואם מתחילים תהליך של מודעות, אז הריקנות לא יכולה להמשיך. אז מול הסגירות הרגשית, אנחנו יוצרים משהו שנקרא כנות פגיעה. אנחנו באים בפגיעות, למה אנחנו מוכנים להכיר באמת? מורידים הגנות, אוקיי? כנות פגיעה. במקום לחפש מי צודק שיש טעות, יש לנו חמלה אל האחר. אחר הוא כמוני, גם אני טוען, אז מה, הנה הוא טעני, טעיתי, הכל בסדר. מי מחפש אשמים? בכלל לא משנה, משנה איך מתקנים. שומרים הלב פתוח. במקום ניסיון לשליטה, חיפוש שיתופי פעולה. במקום לנצח בכל סיטואציה, מחפשים סיטואציות של ווין ווין, איך כולם מבסוטים ביחד. במקום לראות מה שלי ומה שלך, אנחנו רוצים לראות איך אנחנו משתפים, חולקים. במקום לחפש אשמים, אני לוקח אחריות על הצד שלי. במקום לחפש מה לא בסדר ומחלוקת, אני מחפש איך לייצר הרמוניה. אחד מהסממנים של הערוץ הנשמתי שהוא פתוח, זה חיפוש אחרי הרמוניה. אוקיי? במקום להימנע מכאב, כשהערוץ הנשמתי פתוח, אני רוצה להשתמש בכאב בשביל להירפא, להחלים. אז אני מחפש לחוות את הכאב, כדי ליהנות מהצמיחה שתהיה אחריו. אני מסתכל יותר גדול. במקום להתנגד לפחד, ואתם יודעים, לעשות איזה בעיטה, אני רוצה להתמודד עם פחד. אני רוצה לעבור דרך הפחד.
אני לא רוצה שהוא יגביל אותי, אני לא רוצה שהוא יקבץ לי את המרכזים ויגרום לי לאיזו תגובה אינסטינקטיבית. כן. במקום חיפוש אחרי מקורות כוח חיצוניים, אני מחפש את מקורות הכוח הפנימיים שלי. תכף נפגוש את המקום הזה. ממש, תכף. לא, זה, אל תדאגו, אין עוד הרבה זמן. אנחנו תכף מסיימים. אוקיי? במקום מיקוד עצמי, כן? אני נהיה מודע לעצמי. אוקיי? יש פה הבדל. מיקוד עצמי זה אני חושב שכל העולם סובב סביבי. כשאני עושה תהליך של מודעות עצמי, אז אני מודע למי שאני, ובעיקר אני רואה אז את האחר, אני רואה כל מה שאני לא, אני רואה כל מה שנמצא בחוץ. אוקיי? זה לא שכל העולם זה אני. להפך, רוב העולם זה לא אני. זה התהליך של המודעות, זה תהליך רוחניות, שאני מבין שרוב העולם זה לא אני. זה איזושהי הגדרה של רוחניות. אז יש לנו פה צמיחה רוחנית במקום תקיעות רוחנית, ובעוד בחיים מבוססי הישרדות אני נקשר מאוד לתוצאות, בחיים אפשר לומר שמבוססים על עוצמה פנימית, על מציאת העוצמה הפנימית, אני חי כאן, עכשיו, עם מה שיש, לא נקשר לתוצאות, אני לא יודע מה יהיה מחר, אני רק עושה כפי יכולתי, אבל פה, עושה, לא מחכה, עובד, פועל, אבל כאן. עכשיו האחרון, במקום לשנות את העולם שהוא יתאים לתפיסת העולם שלי, זה הכי חשוב, אני משנה את הפנימיות שלי, כדי להוריד חיכוך, עם מה שקיים בעולם, וזה קורה בצורה ספונטנית, כשאני מוצא מרכזים אנרגטיים חסומים בגוף שלי, ואני נושם לתוכם, ומחייך. והתחושות קשות, אני לא מספר לכם פה, זה לא תהליך קל, זה תהליך פשוט. הוא כואב, הוא פשוט כי לא צריך יותר מדי, רק צריך להיות. אוקיי? לכן זה נקרא פשוט להיות. אתם צריכים פשוט להיות עם מה שיש. לנשום, להתמקד, להכיר במה שקיים, וזה תהליך של התפתחות מאוד מאוד מואץ. אז בואו נתחיל, ניקח לנו ככה כמה כלים. אוקיי? ואני רק מזכיר לכם, דיברתי על זה כמה פעמים כבר בעל פה, כאב מראה לנו על ריפוי, צריך לעבור דרכו. הפחד מהתמודדות מכווץ ומונע שינויי מציאות, אבל המציאות היא דינמית, צריך פשוט להרפות כדי שהיא תוכל להשתנות. כמה שאתם יותר חזקים, אז כמה שיותר תחזיקו, המציאות שלכם לא תשתנה, זה נורא קשה. היקום מנסה לשנות, אבל אתם מחזיקים נורא חזק. לשחרר את הנרטיבים. אוקיי? מגיע זמן שנרטיבים שפיתחתם הם כבר לא מתאימים למציאות, וצריך לתת להם להתקלף. אוקיי? וזה מה שאנחנו קוראים לו עבודת קליפות. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נתחיל טיפונת, ממש 5 דקות של עבודת קליפות, אחרי זה 5 דקות של מדיטציית חיוך, ובזה אנחנו מסיימים. התרגיל הראשון שלנו זה מפגש עם העצמי, וזה תרגיל פשוט להיות, יכולים לעשות אותו כל יום. קחו לכם איזה טיימר גונג של 5 דקות, לא חייב להיות גונג, טיימר של 5 דקות. כיוון שב5 דקות האלה, אתם צריכים לשים בצד הרבה מאוד אלמנטים שכליים, יומיומיים, ולהרפות טיפה את המיינד. אוקיי, ההרפייה של המיינד מאפשרת לנו לראות מה קורה כשהוא הולך. אוקיי, אז בואו ננסה את זה רגע ביחד. ואפשר גם בעיניים פתוחות. לא חייבים עיניים עצומות. יכול להיות שאתם אפילו תמצאו את זה יותר נוח בעיניים פתוחות. כי כשאנחנו עוצמים עיניים, אז הקשב שלנו פתאום מתחזק. אז קודם כל, לגבי מדיטציות, אני יודע שיש אנשים שהם קצת נלחצים, קצת נלחצים ממדיטציה, כי כאילו יש, אולי יש חשש מאובדן שליטה.
אז רק להסביר לכם מה זה מדיטציה. אוקיי, מה זאת אומרת? לטעמי, לעניות דעתי. אוקיי? מדיטציה זה שחרור, זה התבוננות במה שקיים. ולכן, למשל, אתם נשארים עם חושים פתוחים. חוש הריח, השמיעה, הראייה. אנחנו יכולים להישאר איתם פתוחים. אני לא חייב כרגע להתייחס למידע שמגיע דרך החושים, אבל במקרה של סכנה אני אשתמש. בסדר? זה גלוי, זה פתוח, לא לפחד. לא לפחד מאובדן שליטה, אתם פה, אתם בשליטה הכי גדולה שהייתה לכם בחיים שלכם. תכף אתם תהיו. ברגע שנשחרר את המיינד, אתם תהיו בשליטה מקסימלית. כי מתוך השקט הפנימי יגיעו כל הפתרונות הכי יצירתיים, תגיע העוצמה הפנימית, יגיעו התשובות. בשביל להגיע לשם קודם כל צריך לשחרר, בואו נעשה את זה ביחד. זה תרגיל שנקרא פשוט להיות, וזה מה שעושים, פשוט להיות. אז אתם יושבים לכם במצב נוח, אוקיי? ולוקחים שאיפה ונשיפה מחייכת, כי החיוך שומר עלינו, ממה שזה לא יהיה. ומנסים רגע לשים בצד, כן? נשים בצד, לפעמים שואלים אותי איפה זה בצד? זה בצד של ההכרה, אוקיי? יש איזה סל קטן, יכול להיות, או תיקייה, פשוט להניח רגע, כמה דברים להניח הם יחזרו, תניחו רגע בצד זיכרונות, תניחו רגע בצד שיפוטים, תניחו רגע בצד תוכניות. לא צריך לעשות כלום. תניחו בצד זיכרונות. תניחו בצד רגשות. תניחו בצד צריך, לא צריך. נסו למצוא את השקט, את הריק. את הכלום. כל מה שמופיע, שימו אותו בצד. יש רכיבי אישיות. בואו תחכו רגע בצד. יש רגשות. יש איזשהו צורך לעשות משהו. שימו אותו רגע בצד. יש איזושהי שאלה, עוד כמה זמן זה נגמר. שימו אותה בצד. בלי תוכניות, בלי לנסות להיות משהו, בלי לדמיין שאתם עושים משהו. אפשר להתמקד בנשימה, אפשר לתת לאוויר להיכנס ולצאת, טבעיות לפי הצורך שלכם. כשאתם שמים בצד כל דבר שעולה, רק נשארים עם התחושה הפנימית, הם יכולים להסתכל פנימה ולראות שיש שם בפנים איזשהו מרחב שקט ועצום. הסתכלו עליו רגע. אין לו התחלה או סוף, לא קדימה ולא אחורה, שם שקט. שם שלווה. פשוט להיות במקום הזה. בכל פעם שהמיינד מנסה לבדוק אם אתם עדיין שם, כן, אם עדיין שם, תשימו בצד. כל מחשבה, כל שיפוט, כל תוכנית, כל הדמיה, צריך לדמיין כלום. פשוט להיות עם התחושות. תוך המרחב העצום הזה של ההוויה. זה אותו מקום שאנחנו פוגשים, כשאנחנו יורדים לתוך המקום הריק, בלב ההוויה. כשאנחנו פותחים את התדר,
אנחנו יכולים פשוט להיות שם, זה נקודת טעינה. ככל שנשאר שם יותר, כל פעם אנחנו נגלה משהו חדש. מי שרוצה יכול לעצום עיניים. ליהנות מהשקט, לא לחכות שמשהו יקרה, לא לחכות שיגמר, לא לחכות שמשהו יופיע, פשוט להיות שם בתוך השקט הזה. השקט הזה גם תמיד נמצא איתכם, לא הולך לשום מקום, תמיד שם. כמה שתתרגלו אותו יותר, תמיד תוכלו לפגוש אותו. גם בסיטואציות הכי סוערות של הקליפות, אנחנו יכולים שנייה, שים רגע בצד, ולמצוא את האמת הפנימית. מתוך המקום השקט, מגיעים הפתרונות האמיתיים, שלכם. אז כל מי שעצם עיניים יכול לפתוח אותם, לחזור רגע לחדר, לחזור אלינו, לחזור למציאות. המקום השקט הוא עדיין פה. עדיין פה. אתם יכולים לפגוש אותו. בתוך המקום השקט אנחנו יכולים לעשות מלא דברים מופלאים. אני אישית פגשתי את המקום השקט קצת לפני הסוג'וק, אפילו לא ידעתי מה אני פוגש. פגשתי אותו בשביל לטפל באלרגיות, כי אני יצור שאלרגי לכל דבר בערך, הייתי. והייתי חייב למצוא דרך להשתיק את התגובת יתר הזאת של הגוף. וזו אישה חכמה ומיוחדת, לימדה אותי למצוא את המקום השקט. אפשר לעשות את זה בעיניים פתוחות. היום אני מבין שהמקום השקט הזה, אנחנו יכולים לזקק אותו. כן, לעשות אותו עוד יותר נקי, עוד יותר. כל פעם שתתרגילו, תעשו אותו עוד יותר נקי ועוד יותר נקי, כי אתם תזהו את הפעילות של המיינד. שכל הזמן בודק וכל הזמן מייצר וכל הזמן מייצר לכם גירויים. משהו חירום, אתם חייבים לעשות עכשיו, כן? אין חירום. אם אתם שמתם טיימר 5 דקות, אין חירום עכשיו. 5 דקות שלכם לפגוש את מרכז ההוויה שלכם. משם אפשר להוציא ריפוי. אוקיי? משם אנחנו מוציאים ריפוי. אז השקף הזה כבר דיברנו, אני חושב שהרחבתי עליו כבר מספיק, על הקטע הזה שהרגשות הם בשבילנו מקום לצמיחה, ושביחד עם רגש אנחנו נזהה תחושת גוף. אני רוצה שבזמן הקרוב, בין אם אתם מצטרפים אלינו לסדנה או לא, אפשר גם חופשי לדבר בקבוצה, לשאול שאלות, אל תעזה. אוקיי? מי שרוצה מוזמן לתהליך, מי שלא, כל סבבה, תעבדו, תתייעצו. אוקיי? אתם יוצאים לדרך, מי שבוחר, מי שמצא חן בעיניו, בוחר, רוצה לעשות עבודה פנימית. שימו לב למרכזים האנרגטיים, אתם כולכם מכירים את הצ'קרות, מי שלא מכיר ונמצא פה, אנחנו בשמחה, אני אשלח לכם איזושהי תמונה קטנה, רק שתכירו אותם, את המרכזים האנרגטיים. כמובן שבסדנה אנחנו מדברים על מה זה אומר תדר פתוח וסגור בתוך כל מרכז אנרגטי, כי יש שם תפקודים מנטליים ורגשיים. שלפעמים זה מסביר, לא חייבים, אבל בעניינים האלה אנחנו לא חייבים להבין. אוקיי? אפשר להבין 30, 40, 50 שנה, 100 שנה. לא מספיק, צריך לחוות. אוקיי? זה כמו ללמוד תיאוריה בנהיגה.
100 שנה ולא לנהוג פעם אחת. צריך לחוות, צריך לעבור שם, צריך להרגיש. כשאתם מרגישים, אתם מבינים. כל אחד זה שונה. ביחד עם רגש ומחשבה יש כיוות של מרכז. עכשיו נדבר מה אנחנו עושים בתוך הכיוות של המרכז, בסדר? אז התרגיל הבא בעצם זה תרגיל של מדיטציית החיוך. אוקיי? ומדיטציית החיוך היא נורא נורא פשוטה, יש לה מלא עומק, מלא, כי זה נוגע במלא רבדים. והחיוך הוא בעצם תדר חלקיקי. אוקיי? יש חלקיקי חיוך. זה רפואה קוונטית, אז היא לא קווית. היא מאפשרת שינוי מציאות מאוד מהיר. אוקיי, אז החיוך הוא גם שומר עלינו. החיוך הוא מאפשר לנו ממש לפתוח בשנייה. צריך תרגל. ואחרי זה אני יכול, חסימה שנוצרת אצלי, בשנייה אני פותח אותה. אוקיי, החיוך הוא בעצם תדר של שלמות עם מה שיש. והוא בעצם הגשר שמאפשר לנו לנוע מהפחד הזה, המקווץ, ההישרדותי, החשיבתי, השחלטני, למצב של אהבה ללא תנאי, זה מצב של הבורא. הלוואי שהיינו יכולים להיות כל הזמן שם. גם האהבה ללא תנאי שלנו היא בתנאי. מה נעשה? עובדים על זה. אוקיי? זה בסיטואציה מסוימת. אוקיי? אני רוצה כל הזמן אהבה ללא תנאי. אתם יודעים מה? לפחות תדרית. אתם יודעים מה? לפחות כשאתם חווים חסימה אנרגטית, אתם חווים כאב, סבל, כאב רגשי, מועקה, משהו קורה, מחשבה, מחשבה שלכם, רגש, משהו, שמה תכניסו אהבה ללא תנאי. אוקיי, תפתחו את התדר. איך מכניסים אהבה ללא תנאי? פשוט אוהבים ללא תנאי, זה נורא פשוט. עכשיו, אם זה נשמע לכם קוריאנית או חיוכית מדי, אז פשוט תחייכו למקום. חייך למקום פותח. אותו אני שם צ'קרת גרון, כי הרבה פעמים אנחנו... אבל יש לנו גם את הצ'קרה של הרוח, יש לנו את מקלט השמש, יש צ'קרת יובש, יש את כל הצ'קרות, כולם עובדות. כולם נחסמות, וכולם פולטות איזשהו משהו. וזה מסר. עם זה אנחנו עובדים. אבל בתור התחלה רק לפתוח. אז בואו נלמד קצת על התדר המחייך. אוקיי? עכשיו, החיוך שלנו צריך להיות טבעי. אני יודע, קשה, במיוחד שמסתכלים ומנסים להבין מה כל הטקסטים האלה, אז קשה לנו לשמור על חיוך טבעי, אבל אתם יכולים לדמיין שאתם מריחים איזה משהו, איזה פרח, איזה ורד עם ריח משגע. אתם, מי שאוהב רדים כמובן, מי שאוהב ריח אחר, אז נריח. אפשר לדמיין תינוק מתוק, שממיס, או תופעת טבע מושלמת, או ציוצי ציפורים, מה שאתם אוהבים, אוקיי? עכשיו נעשה ממש כמה דקות של חיוך, אז לשבת בנוח, אפשר לעצום עיניים, מי שרוצה, לא חייבים, אתם יכולים לחייך בטבעיות, אני עוצם עיניים כי העיניים שלי רוצות רגע לנוח, למה להיות פתוחים, פתוחות כל הזמן, זה שרירים אחרים, צריך להרפות. ואז אני לוקח שאיפה ונשיפה וגם אתם, ומרפא את כל הגוף. וניקח שוב שאיפה מחייכת ונשיפה, ונתחיל לסרוק את הגוף מבעונות הרגליים, לכפות הרגליים, קרסוליים, שוקיים, ברכיים, ירחיים. לשאוף ולנשוף עם חיוך, כל מקום שלא מחייך, לחייך אליו, בבקשה. ישבן, גב תחתון, גב עליון. בפיים, צוואר, עורף, אוזניים, כפות ידיים. סנטר, פה, פנים, אף, כרכפת, אוזניים. כולם מחייכים, שאיפה ונשיפה. להתמקד בחיוך הפיזי, וכעת ניקח כמה שאיפות ונשיפות דרך נקבוביות האור, כל הנקבוביות נפתחות, חלקיקי חיוך נכנסים דרך נקבוביות האור, דרך הריאות, אל הלב, למחזור הדם, נשיפה.
שוב שאיפה, כל הגוף נושם, דרך האור, דרך הריאות, נשיפה. ועוד שאיפה, ואתם יכולים להמשיך ככה בקצב שלכם, תרגישו את נקבוביות האור נפתחות, את בית החזה שלכם מתמלא בחיוך, ואם אתם מרגישים מספיק מחייכים, אפשר כעת להתחיל לשלוח חיוך לכל מקום בגוף שאינו מחייך. התדר של החיוך זה תדר פותח ביחד עם נשימה. להמשיך ככה ליהנות מהשקט ומהחיות. מי שבוחר לחייך למרכז אנרגיה מוזמן לחייך, לפתוח אותו בתדר של אהבה ללא תנאי. כל מקום שמרגיש לכם מקובעת, שלא זורם טוב, פשוט לפתוח אותו מקסימום. אהבה ללא תנאי, אמון, התמסרות, רכות. לא לפחד, לא לפחד. אם יש מקום שכואב, פשוט להישאר בו. אם יש רגש לא נעים, פשוט להישאר בו, לחוות אותו במלואו. חייך, לנשום. זה הדרך. פשוט להיות שם. שאיפה ונשיפה. ממש חשוב להקפיד לנשום כל הזמן, לשחרר, להרפות, לחייך. ואני רוצה להזכיר לכם שעיקר העבודה שלנו זה עבודה יומיומית, זה לא בזמן המדיטציה הזו. עיקר העבודה זה עבודה יומיומית במצבי עירות, לזהות מקומות מקובצים ופשוט לפתוח אותם. פשוט להכניס חמצן, להכניס צ'י. פשוט לאהוב ללא תנאי את עצמכם. תאהבו ללא תנאי והיקום יאהב אתכם. זה לא קלישאה, זה פיזיקה. ופיזיקה של חוקי פעולה ותגובה. מה שאתם מוסרים זה מה שאתם מקבלים. נאהוב. חייך. לנשום. לחוות. ולאט לאט, כל אחד בזמן שלו, לקחת 2-3 נשימות מלאות ומחייכות.
נחזור אל החדר, נחזור למציאות שלנו. אני מזכיר שאת העבודה, העבודה הזאת היא על המרכזים, היא דורשת עבודה של מודעות. אוקיי, זאת אומרת, בתור שלב ראשון, יש את השלב הכואב שאנחנו מרגישים את הכאב, הנפשי רגשי, מזהים רגש ומרכז גוף, פשוט נשארים שם. זאת אומרת, אנחנו מייצרים את הקישור קודם כל, כי יש הימנעות מכאב. אז קודם כל, אנחנו מזהים את הקישור, זה כואב. אז מפתחים בזה כושר. אוקיי? כל פעם נשארים קצת. נשארים קצת, פעם תהיו חצי דקה, כואב מדי, זה מספיק. פעם הבאה, דקה, נגיד. פעם הבאה, שתי דקות. אחרי זה שלא להישאר. להישאר בכאב, לא לפחד. להישאר עם הרגש. לחוות רגש, לחוות כאב, לא לפחד. להישאר. אוקיי? זה הסיבולת. ככה אנחנו נהיים ספורטאים יותר טובים. אוקיי? אחרי זה רק אחרי זה אנחנו נוכל גם לפתוח. אוקיי? זה לא שאנחנו עכשיו יעני מג'יק, חסום פתוח, זה תהליך. קודם כל לזהות, לזהות הרגש, לזהות הקיבוץ. אחרי זה להכניס חיוך במדיטציה, אחרי זה בהירות. ומגיע היום, שכתוצאה, אני מזהה כבר את המחשבות, ואני מזהה את הקיבוץ ואני פותח. כל הזמן. וברגע שאתם פותחים לעצמכם את המרכזים האנרגטיים, יומיומי, בעבודה יומיומית, אתם כל הזמן בתהליכי התפתחות. אתם גם שומרים על הבריאות שלכם, אתם גם שומרים על הבריאות של הסביבה, כי זה הכל אקולוגי. אז אתם לא מגיבים מיותר, אין חיכוך. אז אתם לא מגיבים מיותר. אתם לא מייצרים כבר את הגל הבא של ה-whatever, מה שזה לא יהיה, הזיהום, העוינות, ה-whatever. אתם עובדים על עצמכם, נקי. ואז כיוון שאתם פותחים לעצמכם את הזרימה האנרגטית, אז אתם מתחילים כבר להתעלות. כי אנרגיית החיים זורמת יותר בחופשיות, אז הגוף גם מחלים יותר. הם גם הופכים יותר יצירתיים. ואתם גם מתחילים להתחבר יותר טוב לכל מה שחי מסביב. אוקיי? אז זה בעצם מה שרציתי למסור לכם היום. ככה מלב אל לב, מה שנקרא. ואם למישהו יש איזה שהם שאלות או בקשות, אז אתם מוזמנים לכתוב פה בצ'אט או בקבוצה שלנו אחרי זה, ואני אגיב. וכולכם כמובן מוזמנים, אנחנו נפרסם את הזמנים, זה תהליך שבינתיים קבענו אותו כארבע מפגשים של פעם בשבועיים. אנחנו מעדיפים שהם יהיו מפגשים פרונטליים, כי אז גם, קודם כל, מדיטציה בזום, זה נחמד, אבל מדיטציה כשאנחנו נמצאים ביחד זה הרבה יותר עוצמתי, כי אנחנו חולקים שדה. אז אתם יכולים להרגיש את הגוף האנרגטי שלי, ואני יכול להרגיש את שלכם, זה לא איזה קטע אינטימי, חס ושלום, זה בסך הכל ויברציות שעוזרות להיכנס לתדר, זה פשוט מוריד קצת את הרעש כשעושים מדיטציה ביחד בחלל מסוים. אוקיי? דרך הזום אני... אתם צריכים להיות בתדר הנכון כדי שזה יעבוד, אני יודע, לא לכולם זה נוח, לעשות את התרגילים האלה מול מסך, צריך להיות באיזה סטינג כזה מאוד מאוד מתאים, לכן אנחנו מעדיפים, לפחות בתור התחלה, כיוון שהתהליכים האלה זה תהליכי עומק מאוד משמעותיים, אז לעשות את זה במפגש קבוצתי. אני אישית חושב, זה גם משהו שעלה בקבוצות, שיש צורך שכל מטפל יהיה מאוד נקי, אתם מתעסקים בשדות אנרגטיים של מטופלים אחרים. חייבים להיות סופר נקיים,
וגם להיות מודעים למה ששלכם ומה שלא, כדי שלא ידבק אליכם משהו שהוא לא שלכם. אוקיי? ולכן העבודה הזאת, העבודה הפנימית, היא עבודה מאוד מאוד חשובה.